הלו, וברוכים... טוב, נמאס לי להתחיל בהלו, אז אנחנו נתחיל הפעם את הפרק בצורה אחרת. ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלי, מכונת ROI. ובפרק של היום אנחנו הולכים לבוא ולדבר על איך אתם בסוף יכולים להגיע למצב שאתם מביאים ים בלידים אורגניים ברשתות, הופכים להיות מכונה אורגנית, גם ברמת הפרסונל ברנד וגם בכללי. אני יכול לתת לכם 4 שלבים מרכזיים של איך אני עשיתי את זה, ו-let's go, בואו נתחיל מוזיקה קצת ו... Dive right in, let's go. Do more than dip in your toes. Let the rhythm take control. It's going down tonight, yeah. טיל, יופי. אז ברוכים הבאים לפרק הזה, והיום אני הולך לבוא וללמד אתכם את כל מה שאני יודע לבוא על שיווק אורגני ועל פרסונל ברנד. נתחיל רגע בכלל בלמה זה חשוב, וכאילו למה בכלל אני גם בכלל עושה על זה פרק, בסדר? אני יכול לעשות פרק גם לגמרי על פרסונל ברנד, אני יכול לדבר היום ספציפית על שיווק אורגני באינסטגרם, ומה אני עשיתי בשביל להגיע למצב שהכנסתי מזה בוכטות של כסף, וזה בעיקר מה שמפרנס אותי היום, ואני גם אגיד לכם למה שאתם בכלל תקשיבו לי בתוך כל הסיפור. אבל לפני זה בואו נתחיל שנייה למה בכלל זה שווה את זה, בסדר? אני חושב שהמוד הכי מרכזי שאתם צריכים להבין, זה שבניית פרסונל ברנד או בניית ברנד, או בניית שיווק אורגני, בניית עמודי אינסטגרם, נקרא לזה ככה, זה מסייע לך בלונג-טרם כל כך משמעותית יותר מאשר השקעה בוא נקרא לזה קמפיין מאומן, שבו אתה שם כסף, מקבל לידים. אבל אין לך שום השפעה לגבי אתה כבן אדם וכעסק ולייצב משהו. כשאתה בונה אוטוריטה מסוימת באינסטגרם, כשאתה בונה מותג באינסטגרם, זה משהו שהולך איתך ללונג-טרם. כאילו אין לך פה, זה לא עניין של שמתי כסף ולא יצא כסף, בסדר? ואז אתה יכול להגיע למצב שבנית את זה, וזה היה לך הרבה כסף לבנות את זה, ואתה רואה את התוצאות, לוקח לזה קצת זמן לקרות, אבל once בנית, זה עושה טו. אתם מכירים חבר'ה עכשיו שיש להם עמוד אינסטגרם עם 100,000 עוקבים ודברים כאלה, שהם יכולים בסטורי לעשות 100,000 שקל, קורה. בסדר, יכולה לעשות שטאפים עם אנשים כאילו, ועצם הפרסום והקהל שיש להם, אנשים אחרים מוכנים לשלם על זה מלא כסף, רק על הפרסום שהם מפרסמים בסטורי שלהם. בסדר, או מספיק שהם עושים את זה סטורי מסוים למישהו אחר, ומביאים לו מלא לידים, הם עושים איזושהי אפיליאציה מסוימת, תוכנית שותפים מסוימת, בום, מקבלים איזה מלא כסף. הכוח שיש בחשיפה בקהל ובפרסונל ברנד הוא מטורף. הוא גם מייצר לך את זה, והוא גם מייצר לך מלא קשרים. אז לדעתי פרסונל ברנד זה ממש כמו ביטחון כלכלי מסוים, כי היום אני יכול להגיע למצב שגם בלי בוסטים, בלי כסף, בלי קמפיין, בלי כלום, אני מייצר הרבה מאוד כסף נטו עצם המותג שבניתי היום, והאינסטגרם שלי היום. אז אחרי שעשיתי ההקדמה הקטנה הזאת, ועשיתם לי דודה עכשיו לעשות פרק שלם על פרסונל ברנד, כי זה פאקינג חשוב, אבל אני לא אעשה את זה. אז, למה שתקשיבו לי בכלל בכל מה שקשור? אז רשמתי כמה נקודות. 1, הגעתי ל-124 לידים אורגניים דרך האינסטגרם בלבד. 2, הכנסתי 241,000 שקל בלי קמפיין מומן בכלל. מיליתי סדנאות והרצאות בצורה אורגנית, עשיתי פה הרצאה ל-80 איש, כולם נסלקו דרך הסטורי שלי בלבד. סלקתי בסטורי 49,000 שקל את הקורס הדיגיטלי שלי ב4 שעות בלבד. יש לי יותר מ-35% צפייה בסטורי שלי באופן ממוצע, ואני נחשב ליוצר תוכן שהוא פרסונל ברנד מאוד חזק בעולם הבעלי העסקים. יכול להיות שאני סתם מרים לעצמי, אבל ככה הרבה אנשים אומרים לי, ולכן אני אומר את זה כאן בפודקאסט. וזו הסיבה שלכם להקשיב לי. למה להקשיב לי, נקרא לזה ככה, לכל מה שאני אספר לכם בפודקאסט, כי אני ממש הולך לתת לכם 4 שלבים מרכזיים שאני עשיתי ועושה בשביל להגיע למצב שאני מכונה ברשתות. אבל לפני זה רגע, מי שעדיין לא בא ועשה סאבסקרייב כאן לעמוד יוטיוב, אז תעשו את זה, כי כל מה שאני אומר לכם פה זה קשור לזה, אז לפחות תעזרו לי גם לבנות את זה, כי היוטיוב זה הרבה יותר קשה מהאינסטגרם, תנו לי לספר לכם סוד, אבל זה פאקינג משתלם ואני נהנה רצח שהתחלתי לעשות יוטיוב, כי 1 זה כיף, 2 זה בונה אמון מטורף, כי אנשים חווים אותך להרבה יותר זמן, ובאמת זה כיף לבוא ולעשות את זה, וזה נשאר לעד גם. נחשו מה, זה לא כמו ריל שזה נגל, אנשים יכולים לראות סרטון שלך מזמן. זה קצת שכנוע ללמה לעשות את זה. אבל לכו תעשו סאבסקרייב, לכו תעקבו אחריי באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בסטורי, כי אני נמצא שם הרבה, ותוכלו להכיר קצת יותר אותי בחיים האישיים, למי שלא מכיר ולא הגיע דרך שם. אני זונה של סטורי, אני אפרסם הרבה, אז נתראה שם. let's go, בואו נמשיך. מעולה. בסוף אם תצאו פה מהפרק, בסוף הפרק אז אתם תצאו עם סיסטמים ברורים, למה אתם יכולים לעשות בשביל להיות חיות אורגניות ברשתות, להיות יוצרי תוכן הרבה יותר טובים, ולהגיע למצב שהרשתות והאינסטגרם ספציפית מביאים לכם הרבה יותר כסף. בואו נתחיל בשלב מספר 1. יאללה, let's go. מעולה. טיל, עכשיו, זה פרק שבדרך כלל הפרקים שלי הם יותר כזה כאילו בפה, ואני אוהב את זה שהפרקים כאילו שפודקאסט בכללי, זה לא משהו עכשיו לימודי, טכני כזה, חורבן כזה, כמו שהיה בתחילת העונה הראשונה שלי, זה דברים שהם יותר מיינדסטים ודברים יותר בגדול. היום הפרק הזה הולך להיות מגה פרקטי במשהו נורא ומזעזע, ואני לא כזה אוהב את זה, אבל אין ברירה וחייב לבוא לעשות את זה ככה, אז let's go. בסדר? טיל, שלב מספר 1, בעולם של שיווק אורגני דרך האינסטגרם. אתם רוצים שהעמוד שלכם יהיה טיל, אתם רוצים שהכרטיס ביקור שלכם יהיה טיל. אני קורא לזה בהרבה הרצאות שאני עושה, אני קורא לזה הבית קפה. השלב הראשון בשיווק אורגני, הוא קודם כל אתם רוצים שהבית קפה שלכם ייראה טיל. מה הכוונה?
שבן אדם נחשף אל הבית קפה, אומר, אני רוצה להיכנס, אני רוצה לקנות משהו. זה השלב נאמבר 1. אם הוא לא נראה טיל, מיותר. כי בית קפה שנראה מחורבן, גם אם הגעתי אליו ומלא אנשים מגיעים אליו, פשוט אף אחד לא רוצה לקנות, אף אחד לא קונה ממכולת מכוערת. זה שלב ראשון. עכשיו, בוא נבין את זה רגע. הוא צריך להבין תוך 2 שניות פחות או יותר מי אתם ומה אתם עושים, והוא צריך לקבל ישר דוך, אומר, אוקיי, נראה מעולה, איזה עמוד פגז. עכשיו בוא נבין רגע מה זה אומר בכלל עמוד פגז מבחינתי. בסדר? 2, כאילו הדבר הראשון הייתי אומר, זה כל הדברים של תמונות עבר, דברים כאלה, אתם צריכים להעיף. כל הבלגן שלכם, דברים של highlights מוזרים כאלה, או סרטונים שהם ערוכים כזה עם אפקט שכאילו, כל החברים באלות, על הגנסטרים. זה בתקופה שלי, זה היה נקרא זקינטוס, טסנו בגיל 17 שלי, היה לנו תיוג באינסטגרם, זקי פאקינטוס, בסדר? אז כל הדברים האלה לבוא ולהעיף. מה כן צריך לבוא ולהיות שם, בסדר? 1, תמונת פרופיל חדה, ברורה, פרצוף, עם רקע של צבע מסוים שנראה בולט ברשתות, ושיהיה הכל תואם בכל הרשתות בכולם. 2, שיהיה קאברים לעמוד. כן, אני יודע שיש מלא אנשים שאומרים שזה לא כזה קריטי, בינינו יעצלנים. חד משמעית שבן אדם נכנס אליכם לעמוד, ורואה בסוף קאבר מסוים, שגם נראה טוב, גם כאילו נראה מקצועי, נראה רמה גבוהה, פלוס רשום הוק מסוים, רשום כותרת מסוימת שגורם לי להיכנס, כן, זה משמעותית, הסיכוי שייכנס לעמוד הרבה יותר, שייכנס סרטון הרבה יותר גבוה. כי אם אין הוק לסרטון ואין זה, למה שמישהו יראה עכשיו סרטון שהעליתי לפני חצי שנה? הוא לא. אבל אם אני ארשום, ככה עשיתי 1,000,000 שקל עד גיל 26, תנו לי לספר לכם סוד, זה מעניין, אני הייתי לוחץ לעצמי. בסדר? ואז יש לך את ההוק. אז קאבר לתוך הסרטון, שיהיה הוק, אתם מוזמנים להסתכל אצלי איך זה נראה באינסטגרם, חד משמעית חשוב. הביו חייב להיות מדויק, וחייב להיות בשנייה הראשונה להבין מה אתם עושים. כי אם אדם נכנס לביו והוא קורא, וזה נראה נורא מעורפל, יוצר תוכן, עושה ככה, עושה זה, חייב להיות מאוד ברור מה אתם עושים, תמדלו חבר'ה שאתם אוהבים ואתם מכירים, ולמדל את הביו לבדיוק מה שהם עושים. קישור ברור, צריך להיות אחד בדרך כלל לרוב, אלא אם כן אתה כבר מותג ברמה יחסית גבוהה, בהתחלה הנאה לפעולה צריכה להיות לקישור אחד, בסדר? צריך להיות הנאה לפעולה מסוימת, ולקישור אחד שמכניס לכם הכי הרבה כסף. או למוצר, אם אתם עדיין ממש בתחילת הדרך, אז למוצר טיפוח מסוים. מתנה חינמית, הדרכה, קבוצת וואטסאפ, סרטוני יוטיוב, כל מיני דברים כאלה שמעלים את רמת האמון. בסדר? זה הדבר הראשון. וזה חייב להיות קישור אחד, כי אתם רוצים לשפר את ההמרה, כי אם אתם תעשו לינק טרי, או שאתם תעשו כמה קישורים, כשהעמוד שלכם ממש עדיין בתחילת דרכו ואתם לא מותג, אתם תורידו את ההמרה, זה לא שווה את זה, קישור אחד והוא ברור. אם אתם רוצים, תעשו את זה דרך ביטלי, או דרך לינק TW, בסדר, תאו כזה, משהו כזה, ותעשו קיצור, כדי שזה לא ייראה עכשיו כמו משהו ארוך בטירוף, אלא אם כן יש לכם כתובת אתר ודומיין, ואז מדהים, תעשו את זה לפי הזה שלכם, כמו שיש אצלי, roiyovadia.co.il, רועי מקף עובדיה, משהו כזה, נראה לי שיש לי 2, בסדר? היילייטס שמחזקים בסוף את התדמית, את מי שאתם. אתם יכולים לראות קצת את הסיסטם שלי של מה אני עושה ברמת ההיילייטס, אבל גם הוכחות חברתיות, אני עוד שנייה אגע בזה שאני אדבר רגע על שלב מספר 2, אבל גם הוכחות חברתיות, גם דברים של כאילו עדויות של לקוחות של מה שהם עושים, עדויות מפגישות, דברים כאלה, הרבה דברים שמרימים לי בסוף את הסטטוס, מוזמנים לראות אצלי את הכותרות עצמם. יש שם גם היילייטס שעשיתי של הסיפור שלי, שקצת לגרום לאנשים להתחבר אליי יותר, עובד גם מדהים לגמרי. פוסטים נעוצים, בסדר? פוסטים נעוצים זה בין הדברים היחסית חדשים שיש באינסטגרם, בסדר? אבל אתה יכול לבוא ולנעוץ 3 פוסטים בלמעלה. אצלי במקרה שלי, או הייתי אומר מה הסיסטם הנכון, יש לי את הסרטון שלי של מי אני, שהוא סרטון שעשיתי מזמן יחסית, בסדר, די בשנה הראשונה שלי של העסק, סרטון מצחיק כזה שפשוט באופן די מהיר גורם לאנשים להגיד, טוב, הוא לא נראה כזה נוכל. זה הסיבה שאני משאיר אותו עד היום, כי הוא פשוט מייצר כזה סרטון פספוסים מצחיק כזה חמוד, סליחה, לא מתכוון למי אני, התכוונתי לפספוסים, בסדר? זה כזה, אני קורא לזה 100% אני. בסדר, שזה כזה סרטון שאני כזה צחוקים וזה, דברים כאלה שפשוט ישר באוטומטית, בן אדם אומר, נראה אחלה גבר. עוזר ומשפר משמעותית את ההמרה, ואנשים הגיבו לי עליו הרבה, ואמרו לי שהוא אחלה סרטון, ולכן הוא נמצא שם כאן למעלה. הדבר השני שיש שם, סרטון של ברוכים הבאים לעמוד, בסדר? מי אני, תכירו אותי קצת והכל, סרטון שמטרתו להרים סטטוס, להרים אתוס, שבן אדם יראה ויגיד, טוב, נראה מספיק מעניין וקליבר בשביל לעקוב אחריו. והדבר האחרון, יש שם פוסט שעשיתי ביום הולדת 27, קצת תובנות, דברים לחיים, אנשים ממש אהבו את התובנות ודברים, גרם להם להתחבר אליי, אמרתי למה לא. את זה אני בדרך כלל מחליף, כל פעם אני כזה שם משהו אחר, זה יכול להיות סרטון עדויות של לקוחות, שגם משהו שהוא משמעותי, בסדר, שאפשר לבוא ולשים, מה שתחליטו, בסדר? השם משתמש צריך להיות נורמלי וקליט, בדרך כלל כאילו עדיף שזה לא יהיה משהו כמו, כשאתם בונים פרסונל ברנד, אתה לא רוצה לבנות פרסונל ברנד, על בסיס כמו שם המותג או משהו כזה. אתה רוצה שזה יהיה רועי עובדיה, אתה רוצה שזה יהיה כאילו, אתה לא רוצה שזה יהיה בסוף משהו שהוא כאילו לא השם, כי בדרך כלל מכירים את הפרסונל ברנד דרך השם. אם אתם רוצים לייצר ברנד שהוא לא אתם, שהוא לא הפרסונל ברנד, מדהים, אתם יכולים לעשות את זה. אתם רוצים שיכירו את BY, לא יודע, משהו כזה, את פיקס, לא משנה איך תקראו לעצמכם, בסדר? אז זה בסדר, אתם יכולים לעשות את זה. אבל אם אתם רוצים שיכירו אתכם בזכות השם, עדיף שזה לא יהיה רועי סיילס, בשביל הדוגמה. זה רועי עובדיה, כי אף אחד לא מכיר מי זה רועי סיילס. מכירים את רועי עובדיה, כי הוא סיפר על מישהו, אמר רועי עובדיה, הוא לא אמר לו רועי סיילס. ואז כשבן אדם מחפש אתכם באינסטגרם, הוא יהיה לו יותר קשה לבוא ולמצוא אתכם, בסדר? ודבר אחרון,
להוסיף וי כחול, וואלה, זה מה זה בייסיק, עולה 55 שקל בחודש, מייצר הרבה יותר דמות של אוטוריטה, גם כשיש מעט עוקבים, זה עדיין מייצר איזשהו גושפנקה על הבן אדם, בקטע של כאילו, הוא בקליבר כבר קצת יותר גבוה, שווה, אין סיבה לא לעשות את זה, זה 55 שקל, כן, תעשו את זה, זה מעלה לכם את האתוס. נהדר, סיכמנו ככה את שלב מספר 1, שאנחנו מדברים על הכרטיס ביקור. עכשיו, אני יודע שאני לא יכול ללמד אתכם את כל השיווק האורגני עכשיו, ולרדת למיקרו-טקטיקות של כל אחד מהדברים פה, ואיך עושים כל דבר. מסכים. מה שאני אגיד לכם רגע ככותרת לכל הפרק הזה, זה נקרא למדל. למדל זה שפה יפה ונחמדה, במקום להגיד למילה להעתיק. בעולם העסקים זה כאילו לא נעים, וזה להעתיק וזה. זה טיל, תמדלו. אתם רואים עכשיו, תקחו את העמוד שלי, תראו את כל הדברים, ופשוט פאקינג תשוו. בהנחה שאתם חושבים שזה טוב. אם זה לא טוב, ויש דברים שאני עושה לא טוב, זה בסדר. אתם לא חייבים למדל, הכל טוב. אבל, אתם יכולים פשוט לבוא ולהסתכל, אוקיי, ככה זה נראה אצלו זה מצליח, זה לא חייב להיות רועי, זה יכול להיות מישהו אחר שאתם אוהבים ברמה האורגנית, נראה את זה טוב, יאללה, מדהים, מעתיק, ממדל, איך נראה הקאבר שלו? ממדל, איך נראה מה זה שלו? ממדל, איך נראה התיאורים לסרטונים? ממדל, איך נראה הביום? ממדל, בסדר? דברים כאלה שאתם רואים צבעים אחר, כנראה עובדים, ואתם יכולים פשוט למדל, זה חוקי לגמרי, וזה קיצור דרך מטורף, וגם אני עושה את זה, כשאני בניתי את העמוד יוטיוב שלי, הסתכלתי על עמודי יוטיוב של חבר'ה בישראל יוצר תוכן שהם טובים, ופשוט מידלתי, לא הייתי צריך שאף אחד ילווה אותי לעשות עמוד יוטיוב, ראיתי מה עובד למישהו אחר, אמרתי, טק, אני עושה. וזה הכותרת רגע פה לכל הפרק הזה, אני נותן לכם מהתורה שלי, אני רק בא לפתוח לכם את הראש, וללמד אתכם את הדברים, אחר כך אתם לוקחים את זה ומיישמים בעצמכם, כי ככה זה עוד פודקאסט, זה לא ליווי, מה לעשות, זה כולה פרק. יש, נהדר. שלב מספר 2. אני אדבר רגע על החלק של נקרא לזה ככה, על כל העולם של הסטורי. מבחינתי, אני בחור שמשקיע מאוד בסטורי שלו, והאחוז צפיות שלו הוא מאוד גבוה בסטורי באופן יחסי לאנשים אחרים שאני מדבר איתם והכל, ואני מחלק את הסטורי שלי לשתיים. יש את החלק הראשון של הסטורי, שמדבר על דברים שצריכים להרים לי באתוס. האתוס זה הדמות, זה המי אני, זה הרזומה. זה דברים שהם כמו הקורות חיים שלי הדף הלבן. סתם זה הורג לכם כדוגמה. אתן לכם דוגמה של דברים בסוף שרשמתי. אני יודע שעצם זה שאני משקיע בשוק ההון, ועשיתי 700,000 שקל בשנתיים האחרונות, מרים לי כבן אדם, ולכן שווה לי לבוא לדבר על זה, למרות שזה לא קשור לא לעסקים ולא למחירות, אבל זה שווה לי לבוא ולעשות את זה, כי אנשים אומרים, טוב, הוא מבין עניין בעוד דברים, זה מרים להם מבחינת מי זה כרוי עובדיה, אני יודע שעצם זה שהייתי קצין בשלדג מרים לי, אני יודע את זה שאני מתאמן בקרוספיט זה מרים לי, אני יודע את זה שאני מצטלם פה במשרד שלי, עושה פגישות, דברים כאלה, מרים לי את הסטטוס, כל מיני דברים שמטרתם הם גם לא שקר, זה לא שאני משקר, אני פשוט שם זרקור על הדברים שאני יודע שמרימים לי כבן אדם למול אנשים אחרים, וככה בסוף אנשים יותר מכירים את הצדדים האלה. כי אפשר לבוא ולהגיד, תשמע, מה, תעשי סרטון עכשיו על שלדג או על קרוספיט או לזה, תשמעו, בסוף אתם רוצים לעשות דברים, זה לא שאתה משקר, אתה פשוט מבליט חלק בך, שאתה יודע שזה יגרום לאנשים יותר לבטוח בך. כי בסוף כל המטרה באינסטגרם היא שכל העוקבים שלך יגידו, תשמע, הוא גנצר, סומך לה ב100%, וברגע שהם יצטרכו אותך, הם יקנו. כי זה ככה זה עובד. הייתי בתקופה שעלה לי 1,000, היום אני כבר פחות מקפיד על זה, אבל עלה לי 1,000 עוקבים בכל חודש, והם אמנם לא כולם קונים בחודש הראשון, אבל נחשו מה, מישהו שעקב אחריך במאי יכול להיות לקוח שלך בספטמבר, כי הוא שמח עליך יותר, שמח עליך יותר, יכול להיות שהוא לא היה צריך אותך, שמח עליך כבר ביולי, אבל בספטמבר, בום, היה לו בעיה, באם, קנה ממך. בסדר, ככה זה עובד. זה הבנייה של הפרסונל ברנד. זה החלק המדהים, כי פשוט נופלים עליך לידים וסליקות מהשמיים, בלי שאתה צריך לעשות כלום. ואני יצא לי מצב שעשיתי חודש אחד, עשיתי 100K רק מההפניות מפה לאוזן, ועשיתי עוד 100, כאילו, אתה פשוט עושה הרבה כסף נטו מלידים יחסית טובים, ואתה לא צריך לעשות מחירה קשות. אתה אומר את זה בתור הבן אדם שמומחה במחירות, אומר לכם, תקשיבו, תעשו את זה, כי זה יחסוך לכם מלא זמן וכאב ראש בשיחות מחירה. חד משמעית. בסדר, אז מה אני שם? הדברים של האתוס זה חלק מספר 1, קרוספיט, אורחות חברתיות, פידבקים, דברים כאלה, סגירות, צילומי מסך, שיחות עם לקוחות, משרד, פגישות, לקוחות, לוז מלא, שלדג, שוק ההון, הדרך שלי, דברים מהעבר שעשיתי שמרימים לי, זה שקניתי דירה, הייתי בריבר, דברים כאלה, דברים שמרימים לי כפרסונה, כבן אדם, וגורמים לאנשים להגיד, בונה, רואי חתיכת גנסטר, מגניב, אני צריך את זה. למה? ככל שהם יסמכו עליי יותר כבן אדם, ככה הם יותר יסמכו עליי כבעל עסק שנותן להם בסוף שירות. בסדר? דבר נוסף שאני עושה זה שאלות תשובות, בסדר? פעם בשבוע בסופש, היום אני עושה את זה פעם בשבועיים, לפעמים קצת פחות, ואני נותן לקהל שלי לשאול אותי שאלות, זה אחלה של דבר, זה שם אתכם בפוזיציית המומחה, שבו אתם באים ומספרים ומסבירים לאנשים אחרים, וזה שם אתכם כאוטוריטה מול הקהל, נקרא לזה ככה, מול העוקבים חדשים, ודבר שני, זה אחלה של תכנים שמשמשים אחר כך טוב מאוד לבוסטים, ונדבר על זה קצת יותר רגע בהמשך. בסדר? זהו, חלק מספר 2, שמדבר על כל המסרים בסוף של הסטורי והכל, זה מסרים שאני רוצה בסוף לבוא ולהעביר, כחלק ממה שאני רוצה לשתול לאנשים במוח. חלק משיווק, הוא לקחת את מה שקורה במחירות, ועל כן מי שעושה אצלנו תהליך במחירות, משפר משמעותית גם את השיווק, כי אתה פשוט לוקח את הדברים שמטרידים אותך במחירות, ואתה מעלה אותם level. הרי בסוף זה מתחיל בשיווק, ואם אתה פותר את זה בשיווק, זה לא יגיע למחירות. זה לא האינטרס שלי להגיד לכם בתור מישהו שמלמד אתכם למכור, אבל אם אתה תפתור את זה ברמה השיווקית, זה לא יגיע לך לרמת שיחת המחירה. להלן,
סתם בשביל הדוגמה, מה שמטרתי היא לגרום לחבר'ה, בואו נסתכל רגע קצת בעקרונות נקרא לזה ככה, היא לגרום לחבר'ה, אני משכנע אותם בדברים, במקום שאני אעשה את זה במשרד מחירה, אני כבר עושה את זה מראש. סתם לדוגמה, זה יכול להיות כמו לשרוף קשרים. קשרים שאני קורא לזה, זה מתכוון פתרונות אחרים לאותה בעיה. להלן, בן אדם יכול לבוא ולרצות להרוויח יותר כסף, דרך השקעה בשוק ההון, דרך השקעה בדרופשיפינג, דרך השקעה בקריפטו, לא משנה מה, כל מיני קורסים כאלה ואחרים שהוא עושה, בשביל להכניס הכנסה נוספת, שיווק דיגיטלי. אני רוצה לבוא ולשרוף לו את שער הגשרים, לגרום לו להבין ששאר הפתרונות הם פתרונות פחות טובים, כי אם הוא מתלבט בין פתרונות, הוא עדיין יכול לבוא ולסיים את השיחה ולהגיד, שמע, נשמע לי טיל, נשמע לי מדהים, אם אני ארצה את הפתרון שלך, אני אדבר איתך, ואני רוצה גם לשמוע על פתרונות אחרים. ואם זה ככה המצב, אין סיכוי כמעט שהוא יסגור אותי בשיחה, ולכן אני צריך לשרוף לו את הדברים האחרים. עכשיו, זה יכול לקרות בשיחת המחירה, אבל זה גם יכול לקרות מלפני. אני יכול לגרום לו מלפני להבין שם קוד אצלי, איש מחירות זה לא הפתרון, אתה חייב ללמוד כבעל עסק למכור בעצמך, אחרת הוא יתפוס אותך בביצים. אז אני עושה על זה סטורים, אני עושה על זה רילסים, אני מדבר את ההתנגדויות שלי במהלך הסרטונים והסטורים, בסדר? ואז זה מגיע למצב שכשמגיע לשיחה, בן אדם אחד הוא משאיר לך פרטים מזה, כמות הפעמים שקיבלתי פרטים כמו, הבנתי שאני לא יכול להביא איש מחירות, כי זה לא פתרון מספיק טוב, כי הוא יתפוס אותי בביצים ואני לא רוצה, אז אני רוצה בסוף שאני אהיה בעל העסק שיכול לשלוט בזה, ומישהו ישאיר פרטים בזכות זה, והוא גם נסגר בזכות זה, כי כאילו לא היה לו יותר את ההתנגדות. עד עכשיו היה לו התנגדות של לא בא לי ללמוד למכור, כי אני אביא איש מחירות פשוט. ופתאום שפתרת לו את זה, הוא גם הפך לליד והוא גם כבר עבר לסגירה, כי כבר אין לו איזשהו התנגדויות. סתם אני זורם לכם עוד דברים שאני אומר. מחירות בסוף, כאילו הרבה אנשים חושבים שזה כאילו זה משהו שהוא מולד. אז אני אומר, זה לא קסם של קריזמה, זה הרבה דברים שבסוף אתה יכול לבוא ולצבור, בסדר? גם אם אתה עדיין לא מספיק בטוח בעצמך, אתה יכול לבוא ועדיין למכור, זה בסדר, אני יודע שזה משפיע על המחירה. יש הרבה חרטה בייעוץ עסקי, מלא יועצים עסקיים, מוכרים לכם איזשהו, כאילו אני אלמד אתכם גם מחירות, נותנים לכם איזשהו תסריט מחירה מאף, אומרים לכם יאללה, עשה ברכה, ואתה חושב שכאילו שזה יעבוד. כי אמרו לך שמחירות זה פשוט כך, תלמד, זה תסריט, תעשה תסריט וזה עובד. זה לא עובד, איזה קטע, למה? כי זה לא רק מה שאתה אומר, זה גם איך שאתה אומר. 2, רוב היועצים עסקיים בחיים לא לומדים למכור בצורה כזאת טובה, אבל הם הכתירו את עצמם כיועצים עסקיים, אז הם חייבים כאילו להיות גם שולטים במחירות, אז הם מלמדים אתכם את מה שהם יודעים, ואז הקפסיטי שלכם לרמה שאתם יכולים להגיע, היא רק הרמה שלהם. אבל רוב היועצים העסקיים הם יודעים 4, יכול להיות שהם מטורפים במנטלי ובייעוץ אסטרטגי ודברים כאלה, אבל פרופר במחירות הם לא כאלה טובים, ולכן הרבה אנשים בייעוץ עסקי נכווים מתוך הדבר הזה, ואני אוהב לדבר על זה, כי אני גורם לאנשים להבין שהיועץ העסקי שלהם הוא לא מי שילמד את המחירות. כדוגמה, אני מלמד הרבה אנשים שכאילו שזה לא רק התסריט ורק מה אתה אומר, הרבה פסיכולוגיה מאחורי הקלעים, הרבה דברים של איך אתה אומר את הדברים, בסדר? מי שלא יודע בסוף למכור אורגנית בחיים לא צריך ללמוד למכור לממומן, לידים ממומן, לידים מקמפיין ממומן, הם לידים הרבה יותר קשים, הם לא מכירים אותך. אז אם אתה לא מצליח למכור אורגנית, אתה בטוח לא תצליח למכור לידים ממומן. בסדר, זה כל מיני דברים ומסרים, בסדר, שאני אומר לקהל שלי, כחלק מהסטורי, כחלק מהרילס, שמטרתם בסוף היא לפתור להתנגדויות ולחמם אותו לקראת אותו שיחת מחירה. ואני אומר לכם את זה בכנות, כל פעם שיש לי התנגדויות שחוזרות על שיחת מחירה, דברים כאלה, אני כל פעם פשוט מדבר על זה בסטורי, מדבר על זה ברילס, ואני שורף אותם, טק, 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 טק. זה מה שמייצר כמות לידים הרבה יותר משמעותית. כי תחשבו שיש מלא אנשים שכבר הגיעו למצב, הם סומכים עליכם, הם אוהבים אתכם, אבל פשוט יש להם איזושהי התנגדות בראש. עכשיו, אתם לא יודעים מה ההתנגדות, כי לא הגעתם איתם לשיחת מחירה, הם בכלל לא נותנים לכם את הצ'אנס. אז מה שאתם עושים, אתם פשוט מנסים לשרוף כל מיני דברים אחרים, ואתם גם רואים מה עובד. יש מסרים שעובדים יותר ועובדים פחות. החלק נגיד של, אם לא תסגור לידים מהאורגנית, אתה בטוח לא תסגור לידים מהמומן, עובד מאוד טוב. והמון אנשים מגיעים אליי, או לחברה, כי הם מבינים שאם הם רוצים לגדול לקמפיין ממומן, הם יהיו חייבים לדעת למכור יותר טוב, כי זה לא אותו מחירה בכלל, והם צודקים. אותו דבר כלפי איש מחירות, שהם מבינים שאיש מחירות זה לא הפתרון. אז אני לאט לאט הבנתי, והם מנסים, בהתחלה עושה טסטים על כל מיני מסרים, מה עובד לי יותר טוב. מה שעובד לי יותר, אני פשוט עושה יותר, מביא לי משמעותית הרבה יותר לידים. כי אתה כאילו כל פעם מגיעים עוקבים חדשים, יש להם אותה אמונות, אתה שורף להם אותם, בום, הופכים להיות ליד. ואז גם מגיע ליד שכבר פתרת לו את זה, אתה לא צריך לעשות את זה שוב פעם. שלב מספר 3, בשרשרת שלנו. אז דיברנו בהתחלה על עניין של כמה שיותר טוב שהכרטיס ביקור יהיה טוב. בן אדם בא, עשיתם משהו, בא, עשה לכם פולו, כי זה נראה טיל. שלב שני, חיממתם אותו, פתרתם את ההתנגדויות והכל, כי זה סופר חשוב, וזה כל העניין של המסרים, להרים לך את הסטוטוס, את התדמית, שיואב את מי שאתם בסוף, בסדר? יואב את מי שאתם, וגם את הרמה המקצועית שלכם. שלב 3 יהיה, אתם רוצים לחמם את האנשים ולגרום להם בסוף להאמין לכם. מה הכוונה? תחשבו על זה בסוף, נכון, יש את ה-no like trust, בסדר? מכיר אותך, אוהב אותך, סומך עליך. עכשיו אנחנו בשלב הסומך עליך. מה הכוונה? no like trust זה משפך שיווקי קלאסי, בן אדם מכיר אותך קודם כל, צריך להיחשף אליך, ואז צריך לאהוב אותך, בוא נקרא לזה עשה לך פולו, כי יתחבר קצת, ואז הוא סומך עליך, כי הוא צרך ממך כל מיני תכנים. עכשיו, גם ברמת הסטורי והרילסים, זה יכול להיות, אפשר לקרוא לזה טיפוח מסוים. סטורי זה טיפוח, אנשים יכולים לאהוב אותך בגלל זה. אבל בלי קשר לזה, אתם חייבים לבוא ולייצר איזושהי פלטפורמה, או איזושהי פלטפורמה, איזושהי דרך של טיפוח. מה הכוונה בפועל? זה יכול להיות קבוצות וואטסאפ עם סרטונים, הדרכות,
זה יכול להיות מתנות חינמיות, הדרכות מסוימות שאתה עושים והכל, זה יכול להיות עמוד יוטיוב כמו שאני עושה, ופודקאסט. פודקאסט ויוטיוב זה פשוט חומרים שהם עולים קצת יותר כסף ליוצר התוכן, בסדר? היום אני משלם הרבה מאוד כסף על ליצור את הפודקאסט הזה, או הסרטונים שאני עושה ליוטיוב, ובגלל זה לא משהו שהייתי אומר לכם בממליץ בהתחלה, אני בהתחלה עשיתי קבוצת וואטסאפ, אבל קבוצת וואטסאפ נגיד זה סופר חינמי, אתה יכול דרך הטלפון הכי פשוט בעולם, היה לי 1,700 איש, שהייתי עושה להם סרטון פעם ב3 ימים, בום, היה עובד מעולה, מחמם מלא אנשים. ואתם רוצים לייצר איזשהו משהו בתנור, במשפך, איזשהו משהו שהוא כאילו מרתיח אותם, שאומר, טוב, הוא גנסטר, אני רוצה לבוא ולקנות ממנו. כי עד עכשיו הוא בא, הוא הכיר אותי, הוא אהב אותי, הוא התחבר גם כבן אדם, אבל עדיין לא מספיק סומך עליי שאני יכול לבוא ולפתור לו את הבעיה, וזה השלב, בסדר שאני רוצה לבוא ולעשות את זה. אני רוצה לתת דרך בחינם, אני רוצה שהוא יכיר אותי יותר, אני רוצה לבוא ושיחווה אותי. בן אדם היום שרוצה לבוא ולקנות מרועי עובדיה, אני יכול להגיד לו, תקשיב, אחי, אל תקנה ממני, לך ליוטיוב, תראה 30 שעות תוכן עליי, אם בסוף תגיד שאני יכול לפתור לך את הבעיה ואתה חושב שאני מספיק גנסטר, מדהים, תבוא, תסלק. ואז הוא מגיע הרבה יותר לוהט, ואני אומר את זה בתור אחד שהתחיל את היוטיוב לפני בערך פחות משנה קצת, ואת כל הפודקאסט והכל, ואומר לעצמו, תשמע, אתה חתיכת דביל טמבל שלא התחלת את זה מלפני, כי כמות הפידבקים וכמות האנשים שאומרים לי, אחי, זה טיל, אני עף על זה, כאילו, כמות האנשים שזה בנה אצלם את האמון עליי כבן אדם, ועליי כחברה, ועליי כנותן שירות, ועליי כעסק, game changer מוחלט. ואני אומר לעצמי, בונה, אם הייתי עושה את זה מתחילת הדרך בעסק, וכל עוקב חדש שהיה לי היה יכול לצרוך את הדבר הזה, וזה לא היה רק ברילסים ובסטורי ובוואטסאפ הקטנה, זה היה game changer מטורף. ועל כן אני אומר, כן, חד משמעית, זה כאילו נשמע כאילו אני משכנע אתכם ליוטיוב וזה, כן, אבל אני אומר שוב פעם, זה דורש תקציבים גבוהים, וזה לאו דווקא הפלטפורמת טיפוח הראשונה שהייתי עושה, וגם אני חושב, כשאתה לא תוריד בצורה מסוימת, אתה עדיין לא מוכר, היום אני כבר קצת יותר מוכר, אבל כשאתה לא מוכר בכלל, הסיכוי שעכשיו מישהו יראה שעתיים שלך בתוכן בזה, הוא יותר נמוך פשוט, ולכן אתה עדיף לעשות דברים שהם קצת יותר קצרים ועניינים, לאט לאט עד שאתה צובר את המותג ואת האמון של האנשים אחרים. והגענו לשלב הרביעי. אמרנו, 1, אני רוצה שיהיה בית קפה שנראה טיל, כרטיס ביקור טיל, לעמוד אינסטגרם עצמו. 2, המסרים ובסוף מה שאני מעביר. 3, זה החימום, זה התנור של מה אני רוצה בסוף שהם יעברו, לקראת הדבר הזה של הם חרמנים עליי, אוהבים אותי, גרופיס שלי, איזה כיף, הם סומכים עליי, בוא נגיד איזו שורה תחתונה, בסדר? ושלב מספר 4, שהוא שלב חשוב, אבל שימו לב, אני לא סתם אומר אותו בסוף, כי הרבה אנשים עושים אותו בהתחלה, אבל כל שאר הדברים שלהם פשוט גרועים, וזה פאקינג לא יעבוד. אתם קודם רוצים לבנות את הבסיס. כרטיס ביקור טוב, נראה טוב, מסרים טובים, מחמם טיל. אתם רוצים להגיע למצב שנכנס 100, יצא 10. כי אם נכנס 100 ויצא 1, אין סיבה להגדיל את ה-100, כי ייכנס 1,000, יצא 10. אתם קודם רוצים שייכנס 100, יצא 10 במשפך, ואז, מה אתם יודעים מה השלב הבא? לעשות, לנפח משמעותית, זה לא נראה טוב זה, אבל לנפח משמעותית ולהגיע למצב שאתם מגדילים משמעותית החשיפה. עכשיו, החשיפה זה לא סתם להביא צפיות, ובוא שנייה רגע ניגע בזה, בסדר? אנחנו רוצים בסוף להגיע למצב שאנחנו חושפים את העמוד שלנו לכמה שיותר אנשים. מהשלב שהעמוד שלנו הוא משפך אורגני טיל, זאת אומרת שהכרטיס ביקור טוב, המסרים טובים, הוא מחמם טיל, זאת אומרת שכל X אנשים שנכנסים לעמוד שווה מישהו משאיר פרטים, זה השלב להביא כמה שיותר אנשים לעמוד. איך אנחנו עושים את זה? 2 דרכים מרכזיות. אני פחות טוב בדרך הראשונה, אני מאוד טוב בדרך השנייה. הדרך הראשונה היא עולם של הסרטונים הוויראליים, לייצר סרטוני חשיפה שמגיעים לקהל חדש. מה זה אומר? סרטונים פשוט עבדו מאוד טוב בצורה אורגנית, בדרך כלל זה אומר שהמסר שלהם והאג'נדה שלהם רחבה יותר. דברים כמו מין, אמונה ודעת, כסף זה דברים רחבים, צבא זה יחסית רחב, כל מיני דברים שהם אג'נדה רחבה, שהרבה מאוד, זוגיות, כזה דברים שסרטונים מצליחים על זוגיות, דברים שהרבה מאוד אנשים יכולים להתחבר אליהם, ועל כן הפוטנציאל שלו לווירליות הוא גדול יותר, ואז אתם נחשפים לקהל יותר גדול, ומי מתוכם שהוא כן רלוונטי לכם קצת, יכול לבוא לעשות להם פולו, אבל אם לא היה את זה, הוא בכלל לא היה נחשף אליכם, בסדר? אם אני עכשיו אעשה סרטון ואני אגיד טיפ קטן למחירות, שרפתי את עצמי עם כל מי שלא קשור למחירות. אבל אם אני אגיד, אם אתם רוצים לדעת איך לעשות יותר כסף, כנראה שיותר קהל זה תופס אותו, ועל כן יותר אנשים יבואו ויגיעו אליי. ועל כן לא כל הסרטונים שלי בעמוד הם על מחירות או על עסקים, הם גם על דברים אחרים. אני רוצה לפתוח את זה לעוד קהל. האם אני טוב בזה ברמת הווירליות? לא כל כך, כי רוב הסרטונים שלהם די טיפוחים. האם ברמת הטיפוח אני טיל בעליסטי, ועל כן, בסרטונים הווירליים אני לא אהיה בנם שלמד אתכם איך לעשות את זה. יש לי מדי פעם כאלה שתפסו, אבל לא משהו שפיצוץ ויראלי. עכשיו אני אגיד לכם גם מה רע בוויראלי. שאתם תופסים סרטון שהוא ממש ויראלי, והגעתם למספר צפיות כזה, 100,000 צפיות, מלא לייקים, דברים כאלה, זה עלול להביא לכם מלא עוקבים, אבל עוקבים שעוקבים אחרים כאילו סתם כי הם ראו את הסרטון, ואז הם עוקבים כאילו או ילדים או סופר לא רלוונטיים, והם מזיינים לכם את החשיפה בעמוד. למה? כל עוקב שהוא לא עוקב באמת, והוא לא באמת רואה, לא עושה לייקים, מוריד לי את החשיפה, כי מבחינת אינסטגרם היא אומרת, טוב, תשמע, אתה כנראה לא כזה מעניין, כי אחוז מעט
אחוז קטן מהעוקבים שלך באמת צורך את התוכן. ועל כן, אתם יכולים לראות את זה ומוזמנים לבדוק אותי. הרבה חבר'ה שיש להם הרבה יותר עוקבים ממני באינסטגרם, יש להם פחות לייקים, פחות צפיות, פחות שיתופים, בגלל שאולי יש להם כזה מסרטונים ויראליים, או לפעמים קנו גם עוקבים, אבל בפועל הקהל שלהם הוא לא באמת טוב. בסדר, יש לי 4,000 צפיות בסטורי, לאנשים שיש להם 40,000 עוקבים, יש להם גם 4,000 צפיות בסטורי, אפילו פחות, בסדר? ועל כן אני אומר שזה לא תמיד טוב, ולכן גם לא התאמצתי כל כך לאורך הדרך לעשות סרטונים ויראליים, כי אני חושב שזה גם מייצר קהל, מביא קהל במכה, אבל לא קהל מספיק טוב. הדרך השנייה המרכזית לבוא ולייצר חשיפה, היא לשלם למטה, בסדר? יש עוד כל מיני דרכים, אני לא נכנס להגרלות, דברים כאלה, אני מדבר רגע על מה שאני עשיתי ועבד לי, זה בוסטים. בסדר, בוסטים זה אומר בסוף לשלם לאינסטגרם שיקפיצו את העמוד שלך. עכשיו, אני לא עושה בוסט שהוא נעשה, יש ויזיט פרופיל ויש כאילו send message, יש ויזיט פרופיל, send message וויזיט ובסייט, בסדר, זה היה 3, לבקר באתר, לשלוח לי הודעה בוואטסאפ, או לבוא לי לעמוד באינסטגרם. אני כמעט תמיד באופן מוחלט עושה לבקר בפרופיל, אני לוקח בוסט, לוקח סרטון שעבד לי טוב בצורה אורגנית, שם עליו בוסט כטסט, בודק אחרי 24 שעות מה המצב, שמתי בערך 30 שקל ביום כטסט, בודק אחרי 24 שעות מה המצב, אם עבד טוב, הביא לי עלות עוקב יחסית נמוכה, ממשיך. יש לי סרטונים שהביאו לי 2,000 קילו עוקבים, כי הם רצו כזה בבוסט, עבדו מדהים, הביאו עוקבים סופר רלוונטיים. ככה זה בסוף עובד, אני עושה על כל הסרטונים טסט, כולם אני שם עליהם 30 שקל אחרי 24 שעות, מה שעובד אני משאיר, מה שעובד ממש טוב אני מגדיל תקציב, וככה אני רץ. כל חודש לי תקציב מסוים של כמה אלפי שקלים שאני שם על הפרסום, על השיווק, כי אני רוצה להגדיל יותר את המותג, אני רוצה להגדיל את הפרסונל ברנד. ואז אתם מייצרים גלגל. מה קורה פה עכשיו? בסדר, אם אנחנו רגע מסכמים ומבינים. כבר אמרתי לכם איך לעשות סאבסקרייב, אם לא, אז עדיין לא, אז לכו תעשו. בסדר? בעמוד יוטיוב, כי אני משקיע בזה הרבה. לכו תעשו. יופי. אז מה רגע אם אני עושה פה רגע טוטל של מה אמרנו 4 השלבים ואיך זה בדיוק עובד? איך אתם רוצים לעשות את זה? המשפך הראשון בפועל הוא להכניס כמה שיותר אנשים למשפך, שזה שלב מספר 4. הסיבה שאני אומר אותו בחלק 4, כי אם אתם תעשו אותו ראשון, זה לא יעבוד לכם, כי אתם לא יצרתם משפך מספיק ממיר אחר כך, ואז זה בזבוז כסף מוחלט, ועל כן הרבה אנשים שעושים בוסטים זה לא עובד, כי העמוד שלהם נראה כמו שלשול. כן, אמרתי את זה, שלשול. ורוב מי שרואה את זה פה, כנראה שהעמוד אינסטגרם שלו נראה כמו שלשול, אז תלכו לעשות בדיקה, ותבחנו את עצמכם ותגידו לי בעצמכם, ואל תגידו שזה עולה כסף, נכון? זה עולה פאקינג כסף, נכון? זה פאקינג מחזיר את עצמו. בסדר? סתמו. יופי. אז, שלב ראשון, חשיפה. שלב שני, זה בסוף כל החלק של העמוד אינסטגרם שיראה טיל שבן אדם בא נחשף עליי דרך הבוסט, יאללה מגניב, אני רוצה לבוא לעקוב, כי עשיתי ויזיט פרופיל, טק, לחץ, מגניב, היה סרטון טוב, היה אוק טוב, נכנס לתוך הפרופיל, ראה כרטיס ביקור טיל, אמר יאללה מגניב. אחרי זה הוא בא, הוא עוקב קצת, ראה את המסרים וזה, אמר וואלה נראה אחלה גבר, אהבתי את הדברים, שכנע אותי בדברים, ואז הוא גם צורך ממני כל מיני תכנים, דברים חינם והכל, אומר טוב יאללה אני סומך עליו מספיק, בוא נשאיר פרטים להפוך לליד. נחשו מה? זה ליד טיל. הם לידים טיל, הם לידים אש, בסדר? וזה מה שאנחנו רוצים לייצר את הדבר הזה. כי אני הגעתי למצב שחציתי את 100, חציתי את 200,000 שקל בחודש, גם תזרים וגם וגם מחזור, סליחה, לא חציתי את 200 תזרים, חציתי את 200 מחזור מחירות, אבל חציתי כמה פעמים יפות, גם את התזרים 100, גם את המחזור 100, נטו בזכות לידים פאקינג אורגניים. היה לי גם חלקים שעשיתי קמפיין מאומן, בסדר? אבל רוב הזמן בעסק שלי בצורה מוחלטת נעשה רק על ידי אורגני ובוסטים, וגם לא כבר היום בתקציבים כאלה גבוהים, וזה עובד מדהים. וגם זה ביטחון. אנשים מכירים אתכם, זה יוצר קשרים, זה עושה לך מדהים. כל מה שאתם רוצים לעשות, זה לעשות הרבה מי שיעשה בו תכלס כל הפעולות שאני אמרתי היום בפרק, יראה שינוי Game Changer. עכשיו, יש פה הרבה דברים שיש פה פער ברמת היישום. פרק בפודקאסט, אני לא עושה תוכנית ליווי לפרסונל ברנד עדיין, בסדר? אבל אם אתם תצליחו לבוא וליישם את הדברים פה, אתם תמדלו חבר'ה שאתם אוהבים, אני מבטיח, אני שם לכם את הוובוס שלי, שאתם תראו מזה תוצאות מפחידות. ואם לא, שלחו לי בהודעה באינסטגרם, אני אשלח לכם העברה בנקאית, של כמה שבזבזתם על טיפים שאני נתתי, אני מבטיח לכם שזה יחזיר את ההשקעה בטירוף. ומי שמתנגד פה להרבה מתוך הדברים שאני אומר, אם זה לשים, לא יודע, שימו לפחות 3,000 שקל לבוסטים, מי שיש לו גבר שישים גם 5, וישים 6, וישים גם 7, וישים 8, מי שמתנגד לזה, יש לו תודעה נמוכה, הוא עדיין לא מוכן לבוא ולהיכנס לעולם הזה. כן, יום צילום עולה כסף, כן, לשלם לצלם עכשיו שיבוא בשכם יום צילום, זה לא מעט כסף, זה שווה את זה. שמי שיכול לכם את הקאברים, שווה את זה. זה דברים שעולים כסף, בונים לכם את המותג, וכן, הם מחזירים את ההשקעה בטירוף. ואם אתם לא מאמינים מספיק, מאמינים בעצמכם, your problem man, אבל מי שכן מאמין בעצמו, הדברים פה שאמרתי הם סופר פרקטיים, לא אמרתי פה שום דבר שלא עשיתי פאקינג בעצמי. זה דברים שאני עשיתי ב3 שנים האחרונות, ואני יודע שהם עובדים ואני עומד על זה ב100%. אם אתם רוצים להתייעץ איתי יותר, מוזמנים לפנות אליי באינסטגרם באיזו הודעה בפרטי, אני אנסה לעזור לכם כמה שיותר, אבל אני אומר, אני רואה את זה המון, בכוונה גם אני עושה על זה פרק, כי אני חושב שזה משהו שיכול להיות game changer מוחלט להרבה מאוד אנשים. וזהו חברים, אוהב אתכם מאוד, מקווה שנהנתם מהפרק, היה פרק מאוד טכני כזה ופרקטי, אני מקווה שנהנתם מזה גם, זה חלק מתוך הפרקים שיהיו בפודקאסט הזה, אני אוהב אתכם, שיהיה לכם יום מדהים.